Shalom v'cha, chavim yikarim. We're a few days away from having our extraordinary holiday of Chanukah. The Gemara Masechet Shabbat, page Chaf Aleph 21, talks about how it's our obligation to elevate our Kedusha during this time. And really, while all of us can be concerned about getting our best Chanukiah, with the most glamorous, the best little gifts for our children, for those that have the custom to buy their kids gifts. We have the best parties for those that choose to have parties. Really, at the same time, we should elevate Kedusha. And Kedusha doesn't necessarily have to do with just ourselves. Kedusha has to do with our nation. Kedushim tiyu ki kadosh ani. You be holy because I am holy. Hashem is talking to all of us, and all of us have to elevate our own Kedusha. And one of the best ways to elevate our own Kedusha is to be concerned about each other. There are countless people, countless families that are reaching out to us that are seeking help, financial help, to get food, to have sufganiyot, to have a chanukiah, all basic things. These families, we helped them throughout all of the year, Baruch Hashem. In the last year, we have fed 25,000 people. Yishtabach Shema, 25,000 people through your help. Yishtabach Shema, HaKadosh Baruch Hu is making you the righteous messengers. And although generally our focus is during the high holidays, the reality is while our focus can be the high holidays, their needs are every day. So if you have it in your heart and you also have it in your pocket, please help us. Go to bhchesed.org, bhchesed.org. Donate as much as you possibly can to help a family, whether it's $100, or $500, or $10,000, whatever you can afford. But this will allow us to help as many people as we can during this beautiful holiday that is not only something that is beautiful because of the Chanukiah, but also beautiful because it unites us and helps us reach each and every single Jew's neshama. Kol tov, bracha v'hatzlacha, and chag sameach. אהוביי, אחיי ואחותיי היקרים, אנחנו מתקרבים לימי החנוכה. הימים הללו שברוב בתי ישראל ששומרים על מסורת, מדליקים את האור. מדליקים את החנוכיות, נר ועוד נר, מוסיף והולך. יש כמה בתים, כן, כאן במדינתנו הקטנטונת, שאולי יהיה להם איזה נרות להדליק, אבל הלב יהיה חשוך מאוד. הלב יהיה חשוך מכאבים, מבדידות, מצרות, מעניות. וכשהילדים יעמדו ליד נרות החנוכה והסתכלו על הנרות שדועכים והולכים, גם הלב שלהם ידעך. הם יראו את החברים עם סופגניות, יראו את החברים עם סביבונים, יראו את המשפחה הרחוקה שלא כל כך יודעת מהמצב שלהם או שלא יכולה לעזור להם, שמחים, והם יהיו עצובים. ארגון בעזרת השם, כהרגלנו בקודש, גם בחנוכה מחליט לשמח את הנשמות, הנרות הקטנים הללו, של ילדי ישראל וילדות ישראל, ובעזרת השם עושים חלוקה של דברים טובים והפתעות לילדי ישראל ולמשפחות נזקקות, להאיר להם את הלב. זה בעצם הלקח הגדול שאנחנו צריכים ללמוד מפח השמן הקטן. הפח השמן הקטן שנמצא בבית המקדש, שזה בעצם לזכרו אנחנו באים ועושים וחוגגים את שמונת הימים למציאת פח השמן הקטן, לבוא ולמצוא את האנשים הקטנים, את האלו שאף אחד לא מסתכל עליהם, את האלו שהם נראים קטנים, אבל הנשמות שלהם גדולות, האלו שנמצאים בצידי הדרכים, האלו שכל השנה זה תשעה באב אצלם. זה התפקיד שלנו, לבוא להאיר את האבוקה מלב אל לב, מאחד לשני, מאחת לשנייה, ובעזרת השם ככה אנחנו נקרב את הגאולה, באהבה ובשמחה, בקירוב הלבבות, בקדושה ובטהרה, כמו החשמונאים, נגד היוונים ונגד כל טומאות אמן. חנוכה שמח. עוד חלוקה נוספת מארגון בעזרת השם, והתורמים היקרים שנותנים צדקה לארגון, כדי שהארגון בעזרת השם יוכל לעזור למשפחות נזקקות, משפחות קשות יום. ארגון בעזרת השם הולך לחלק בימים הקרובים
מאות סלי מזון בכל רחבי הארץ. כאן אנחנו מחלקים באזור של טבריה 60 סלי מזון למשפחות נזקקות, והכל תודות לכל מי שתורם לארגון, לרב ירון ראובן, לרב אפרים כחלון, לרבנית שרה כחלון, שיום וליל עושים חיל. יש כאן שפע של מוצרים, ביצים, מוצרים יבשים, דגים, מוצרי חלב, בשרים, סופגניות, שקיות הפתעה לילדים, שתייה ועוד. אנחנו רוצים להודות לכל מי שתרם ותורם ותומך, במיוחד בתקופה של היום שהמצב מאוד מאוד קשה. הנה אנחנו מעמיסים כל הסלים לרכב, מתחילים את החלוקה, נר ראשון של חנוכה, שמח את המשפחות הנזקקות. הכל בזכותכם, הכל הודות לכם, לארגון בעזרת השם היקר. הקענו כאן למשפחה ברוכת ילדים, לשמח אותם. זה שלוש משפחות כעיקרון שחיים באותה סביבה, לשמח אותם. גם אבא יקר כאן, והוא רוצה לברך אתכם על כל התרומה שנתתם. שלום עליכם, ערב טוב לכל עם ישראל, רחמנים בני רחמנים. תעזרו למשפחה, למשפחה זקוקה, משפחה ברוכת ילדים. ממש עם שפע, ברכה, שיהיה לכם הצלחה בחיים. בסוף זה שאתם נותנים, אתם מקבלים. כל מי שנותן, מקבל. בסוף יותר אתם יותר מקבלים מאשר נותנים. במצווה שאתם תקבלו מזה, בעזרת השם חסד, ברכה מהשמיים. יהיה לכם שפע בבית. יהיה לכם ילדים, יהיה לכם שמחות בבית. יהיה לכם כל טוב, ברכה והצלחה לכל המשפחה. קודם כל רציתי להגיד תודה רבה לכל מי שכבר תרם. היא מתמודדת עם המון המון קשיים לבד. מגדלת ילד עם נכות מאוד קשה, שאבא שלו נפטר מסרטן לפני 6 שנים, מגדלת אותו לבד בלי שום עזרה, ואני באמת זקוקה לכל עזרה, ובאמת תבורכו מהשמיים. חנוכה שמח בכל התורמים שברוך השם קיבלתי פה, ממש קרטון מלא בשפע, ממש אני כל כך מתרגש. גם ביצים, דגים, עופות, אפילו סופגניות לילדים, ממתקים, ממש מוצרים מאוד מאוד נצרכים ומאוד מאוד עוזרים. אז אני רוצה לומר בשמי לכל התורמים שתבורכו, שהקדוש ברוך הוא ימלא את כל מי שעלות לבכם לטובה, ובזכות החסד הזה שאתם עושים, ממש מתן בסתר, כי אתם לא יודעים מי, לאן זה הולך, הכל זה לשם שמיים. אז הקדוש ברוך הוא ימלא את כל מי שעלות לבכם לטובה. תודה רבה לכולם, המצרכים והעזרה מאוד מאוד עוזרת לנו להרים את הראש ביום יום ובעול הכבד של החיים השוטפים. אני מאוד מודה לכולם, תבורכו מפה עליון, השם ישמע אתכם. תודה רבה לכל התורמים היקרים, שתזכו תמיד לתת, שיהיה לכם אור גדול בבית, שאף פעם לא יחסר לכם, שתמיד תוכלו לשמח כמו ששימחתם אותנו ובטח עוד הרבה משפחות. יישר כוח לכם. שיהיה חנוכה שמח. אמן. השם ישמח אותך, ימלא את הבית שלה בשמחה אמיתית. יהיה לך נס חנוכה. שמח לכל התורמים, הצדיקים. תודה רבה באמת, כל החסד שאתם עושים. אתם לא יודעים כמה אתם עוזרים למשפחות, משפחות, במיוחד במצב עכשיו של של כל מה שכל הגזירות של הממשלה, וברוך השם אנחנו בלי נראה משפחה ברוכת ילדים, מסמכים את כל הנפשות של עם ישראל שלכם, שיהיה לך, שהשם ישפיע לכם רק טוב כל החיים.